הייתי מעדיפה את זה כי פה גם אפשר להזמין ולעשות וגם יש פה משחקים וזה גם מגניב. שם נכון יש שם משחקים ודברים, אבל פה זה מגניב. כמו שכל אחד יתעסק עם הנייד שלו, עם האייפון שלו, אפשר לשבת ביחד, לשחק ביחד, לראות מה אחד השני עושה, להעביר מנות אחד מהשני. אני חושבת שגם זה יתרון נוסף, ילדים שהם יותר קטנים, לראות מה הם אוכלים, מה הם רוצים לאכול, איך אווירה, יותר בלתי אמצעי. רעיון ענק, אני חושבת שהאפשרויות עם זה אין סביב. זה מעניין. זה אדיר. פשוט אדיר. יכול ללכת בגדול. זה כל כך כאילו הטכנולוגיה של היום, הדברים מתפתחים שזה... מהדברים האלה של מי היה מאמין, להזמין מהשולחן. Es ist wunderbar, es ist eine wunderbare Erfindung, man hat so viel Spaß und langweilt sich keine Sekunde dabei. I really liked it and the pictures look exactly as the food. That's really cool. Waiting. It's just a different